אתם רוצים להיות גדולים, תתחילו לעבוד כמו הגדולים, והיום מה שמנצח בעולם זה שירות הלקוחות. והנה סיפור על טסלה. חבר קנה טסלה משומשת בארצות הברית, ותוך כדי שהוא נוסע בטסלה, הטסלה טיפה מקרטעת לו, והוא בא לעצור בצד, פתאום עולה מולו נציג בספיקר של המכונית, הוא אומר לו, היי, נעים מאוד, קוראים לו ג'רי, מעניין שירות לקוחות של טסלה, אני מבין שיש לך בעיה ברכב, תמתין רגע, אנחנו מטפלים בזה. הוא היה בהלם, כי הוא עוד לא הספיק להבין מה הבעיה, הם מיד קיבלו התראה, עלו מולו בספיקר של המכונית, אומר לו, התחלתי לך את המכונית, עשיתי ריבוט, אתה יכול לנסוע, אני מזמין אותך למרכז שירות הקרוב אצלנו, יש קילומטר ממך, אני שם לך כבר את המסלול ניווט באוטו, סע אליהם, מחכה לך שם קפה, ובזמן שאתה ממתין, אני מזמין אותך לעשות נסיעת מבחן על הטסלה החדשה, מחכה לך נהג מבחן, בינתיים יטפלו לך ברכב. הוא היה בהלם, כי שירות לקוחות היום זה מעל ומעבר, זה לא תעשה טובה שיטפלו לך באוטו כי קנית רכב משומש, אלא טסלה מבינים שלקוח מרוצה, גם אם הוא נוסע ברכב משומש, הוא קנה יד שנייה, זה לקוח ממליץ, זה לקוח שיקנה את הרכב הבא, זה לקוח שיקנה רכב חדש מהסוכנות, זה לקוח שיספר לאחרים על התקלה שקרתה לו. הוא נסע, חיכה לו כוס קפה חמה, כי הם ידעו לפי הווייז תוך כמה זמן הוא מגיע אליהם, וברגע שהוא ידע, הוא פשוט חיכה לו נהג, איך שהוא הגיע אמרו לו שלום, אתה מוזמן, ונתנו לו שירות של, אני קורא לזה דובאי, שבעה כוכבים, חבל על הזמן. אז אם אתם רוצים באמת להגיע לרמה כזאת של להיות חברה כמו טסלה, קודם כל תיתנו שירות כמו טסלה, ואז תהיו טסלה. זה לא קודם נהיים טסלה ואז נותנים שירות כמו טסלה. הבנתם את הרעיון? חפשו יוץ עסקים, שני יהודים בחנות האפליקציות, מחכות לכם שם לא מעט טיפים ורעיונות, מחכים לכם שם לא מעט טיפים ורעיונות, מה אפשר לעשות. יאללה חברים, ביי ביי.